אוקיי, אז היי בנות, זה הסרטון השני שלי, ואני ממש מתרגשת. לא רואים את זה עליי, שאני מתרגשת, אבל שיהיה. אני כבר אומרת לכם, זה לא יהיה סרטון שאני אעשה או משהו, זה יהיה סרטון שאני מדברת איתכם. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה לכל מי שהגיב לסרטון הראשון, לכל מי שעשה לייק, לכל מי שצפה, לכל מי שנרשם. זה אמר לי, זה כאילו הודיע לי שאנשים כן פעילים, אנשים אוהבים את הסרטונים שאני עושה, וזה אמר לי, יו, זה כיף, זה כזה להיות ביוטיוב וזה. אז תודה רבה ל-150 צפיות. לא האמנתי שאני אגיע ל-150 צפיות. הייתי בשוק. כאילו אמרתי, וואו, יש לי 8 רשומים ו-150 צפיות והרבה תגובות ו-17 לייקים. הייתי ככה. אין מצב. שזה ממש וממש שימח אותי. בגלל שהגעתי ל8 רשומים והסרטון הראשון שלי היה עם 150 צפיות, אני רוצה לעשות אתגר. עכשיו, אני לא יודעת איזה אתגר לעשות, אז אני שואלת אתכם, איזה אתגר בא לכם שאני אעשה ואיזה שווה לעשות, ומי בכלל רוצה להשתתף? אני מקבלת את 4 הראשונות שרוצות להשתתף, ואת הסרטון שהם בחרו, ואני אעשה את הסרטון הזה. עכשיו, וזהו, הסרטון הזה ימחק יום שני, אז אני מקווה שתענו עד אז. אהבת אתכם, נשיקות.